שלום וברכה, קהל קדוש. אם ירצה השם, השבת נקרא את פרשת נשוא תשפ"ה. זה עתה סיימנו את קבלת התורה. אנחנו מתפללים מדי יום, תן חלקנו בתורתך. כאשר הנחת הבסיס היא שלכל אחד מישראל יש חלק בתורה. שאלתנו היא, מדוע צריך שלכל אחד יהיה חלק? משהו מיוחד בתורה. הרי אנחנו כל אחד מתפללים או חברותא או מיתותא, כמה טוב להיות יחד, ויחן שם ישראל נגד ההר. אז מדוע שהתורה לא תהיה של כולנו, וכולנו יחד שותפים בה? מה טוב בכך שלכל אחד יש את החלק שלו, ומהחלקים היחידים האלה בונים את הפסיפס המלא. כדי להבין שאלה זאת, נרחיב אותה לדברים אחרים. אנחנו גם אומרים, למדנו בתנחום הפיקודי בסימן ג' כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. או הגמרא אומרת בסנהדרין בדף ל"ז, שהאדם נברא יחידי, כדי שיאמר כל אחד ואחד בשבילי נברא עולם. ולא עוד המשנה שם מפרטת, לפיכך נברא אדם יחידי, ללמדך שכל המאבד עולם אחד נפש אחד כאילו איבד עולם מלא, כל המקיים כאילו קיים עולם מלא. ומפני שלום הבריות, שלא יאמר אדם לחברו אבא שלי גדול ממך, כלומר שלא יאמר אדם שהנברא שהוא יצא ממנו מעולו יותר מהנברא שחברו יצא ממנו. לכן הם ראו יחידים, כל אחד יהיה בפני עצמו, כדי שאדם יאמר בשבילי נברא העולם. שאלתנו היא, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם יחידי, את בני האדם יחידים, ואין אחד דומה לחברו? הרי בני האדם שואפים לחיות בחיי חברה לכאורה, והם חיים בחברה. החברה חלק מהחיים, מהמהות של האדם. מדוע שלא יבראו שכולם יהיו שווים? מה היתרון שיש בכך לאדם שהוא נברא יחידי, שונה מחברו? אומרת המשנה שלא תבין, להגיד גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שכאשר אדם תובע כמה מטבעות בו חותם אחד בבית דפוס אחד, כולם דומים זה לזה. לעומת זו מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא טבע כל אדם בחותמו של אדם הראשון, ואין אחד דומה לחברו. למה? מה היה יותר טוב מזה שכולם יהיו שווים, כולם יהיו דומים? יש לזה הרבה יתרונות. אנחנו גם אומרים, לכל אחד יש חלק בעולם הבא. מדוע? חייב להיות לו חלק ייחודי משלו. כמו שהסיפור ידוע מרב שמעון בן חלפתא ורבי, שאמרה לו אשתו, עם כל הכבוד, השולחן שלך בעולם הבא הוא לא דומה לשולחן שלנו. כל אחד חי בעולמו. כל אחד מקבל את חלקו השונה מחברו. מדוע השונות הזאת? אנחנו יחד ננסה היום להבין מה תפקידה של השונות הזאת. והאדם צריך לשאול את עצמו, במה אני מיוחד? מה עושה אותי לאדם שונה מאחרים? מה הם הדברים שאני יכול לומר, בשבילי נבראו דברים אלה בעולם? האם יש דברים כאלה? אם אני מרגיש כך? האם אדם יכול לומר בשבילי נברא העולם, והוא מרגיש כמה הוא חשוב בעולם? ומה המשמעות הזאת אמורה לתת לו לחיים שלו? אנחנו בפרשה נפגוש את הלוויים, שלכל אחד מהלוויים, בני גרשון היה להם תפקיד אחר, בני קהת תפקיד אחר, בני מנרי תפקיד אחר. הכהנים בברכת הכהנים, רואים אנשים טמאים שמגורשים מהמחנה, ואישה סוטה שמקים אותם הם המררים. כל אחד ואישיות משלו
תפקידו השונה. השאלה היא, מה יעשה האדם כדי שיוכל להגיע לדרגה ולמצב שאומר לעצמו, בשבילי נברא העולם. אני שונה מאחרים. אז מראש אני אומר, האדם נברא יחידי, כי זה תנאי יחידי כדי שהאדם יקבל על עצמו ויאמר לעצמו, יש לי שליחות בעולם הזה. יש לי תפקיד בעולם הזה. בורא עולם לא זקוק להרבה אנשים דומים בעולם. איננו זקוק לזה. לכן הקדוש ברוך הוא ברא את כל האדם שונה מחברו, ייחודי מהחברו, כדי לומר לו, בן אדם, אתה, אם תהיה כמו כולם, תאבד את הזהות שלך. אני רוצה שתהיה מה שאתה. אנחנו אומרים בתנא רבי אליהו, אדם צריך לומר, מתי יגיעו מעשיי לידי מעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. מה הכוונה? אומר אדם צריך לשאול את עצמו, מתי אני אמצא את הייחודיות שלי? כמו שאברהם אבינו ויעקב אבינו ויצחק אבינו מצאו כל אחד את הייחודיות שלו. אנחנו אומרים אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, כל אחד משלו. לא אומרים בנשימה אחת אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. למה? כי תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, גבורה ליצחק, לכל אחד יש את הייחודיות שלו, את השליחות שלו בעולם. אדם צריך לומר את עצמו, מתי אני מגיע לדרגה שגם אני יבין מה הייחוד שלי, מה תפקידי בעולם, על מה באתי לעולם. נכון, כדי שאדם יוכל לומר, אני עפר ואפר ואנחנו מה, הוא צריך להרגיש שהוא בעל אחריות, שיש לו שליחות שהיא לא באה סתם לעולם. כל אחד יש לו את הייחודיות שלו, הוא צריך לאתר אותה. זה תפקידנו בעולם, לשאול את עצמו איך אני מגיע לזה. כי אם היום נבראים כולם אותו דבר, כולם לכאורה שיתוף פעולה היה קל בין כולם, כולם דומים, כולם טובים, האחידות תמנע תחרות, אבל מצד שני יהיה עולם משעמם, בלי חידושים, אין זהות אישית, אין משמעות לשליחות אישית, כי כולם אותו דבר, כולם זהים. כל חינוך של אדם כזה הוא יהיה ריק ממשמעות. אדם יחידי בעולם אמור לעצמו, אין אחר בעולם שימלא את מקומי. אם אני לא אעשה את תפקידי, אין אחר שיעשה את תפקידי. זה המסר של הפרשה שלנו. נכון, כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. ולכן אנחנו אומרים, תן חלקנו בתורתך. לכל אחד מאיתנו יש חלק בתורה. הנשמה שלו הייתה במעמד הר סיני וקיבלנו תורה. ותפקידנו הוא לאתר את החלק, להתפלל שהחלק שלי יתגלה לנו. אנחנו נלמד אותו, נפרש אותו, נחדש בו, ניתן בו את הייחודיות שלו. עלינו לדעת שהקדוש ברוך הוא לא חפץ בבריאת המון זהה ואחיד. הוא לא זקוק להרבה יוספים והרבה אמרמים. הוא רוצה שכל אחד יהיה ייחודי, אלוהי אברהם ואלוהי יצחק, אלוהי יעקב, כל אחד את הייחודיות שלו. ולכן כל אחד מאיתנו אמר לשאול את עצמו, מה הדבר הכי מייחד אותי איתו שאני מביא לעולם? מה התרומה שלי ייחודית לעולם הזה? בשביל מה באתי? באיזה מקום, איפה בחיים הרגשתי שאני באמת יחיד ולא עוד אחד? עוד איזה אדם חסיד או לא משנה מה, כמו כולם. איך אומרים, more of the same, אותו דבר עם הרבה אנשים, זה לא מוסיף. איזה תחום בתורה או בעולם מדבר אליי, מושך אותי, אני נמשך אליו, לומד אותו. יוצא בעצם שאם אנחנו אמורים
לשאול את עצמנו לקראת מה אנחנו שואפים. לכן, ראשית כל עלינו לדעת שיש חשיבות רבה מאוד לרצון להיות יחיד ומיוחד, שונה מזולתו. לאף אחד לא נוח להראות גם רק חיקויים של רעהו. האומן מבקש להטביע ביצירתו את סגנונו האישי. המדען תר אחר המצאה שתישא את שמו, שתייחד אותו. כל אחד בוויכוחים מבקש להביע את דעתו האישית, לא דעתו של אחרים, לא לחכות אחרים. לתופעות חיצוניות יש את הבקשה בייחודיות. הפרצופים שונים אבל גם הדעות שונות. אנחנו מבקשים להיות שונים אבל בעיקר מיוחדים, לא כמו כולם. כי החשיבות הזאת, אומרים רבותינו, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותם? אז המשנה אמרה, שופך דם האדם דמו יישפך, כי בצלם אלוקים ברא את האדם, המאבד נפש אחת מצל כאילו איבד עולם מלא, והמקיים כאילו קיים עולם מלא. זה נכון. אבל זה לא רק זה. לא רק זה. כשאדם מקיים עולם מלא, הוא בעצם שותף לבריאתו של העולם. אדם צריך לשאוף את עצמו ולשאול את עצמו, אני יחידי בעולם. באתי לעולם כדי לתרום. אנשים זהים, השליחות שלהם זהה, היא שונה לגמרי. אדם צריך להיות מודע לזה שאני שונה. הגמרא מספרת, לספר על רבי יהושע בן חנניה שהלך לסייע לרבי יוחנן בן גודגדה בהנפת הדלתות במקדש, בהגפה וסגירה. אמר לו, הולך, חזור לאחוריך, שאתה מן המשוררים ולא מן השוערים, לא תפקידך לפתוח ולסגור שערים. לכל אחד יש ייעוד בעולם. לכל אחד יש את הכישורים ואת התפקידים המיוחדים משלו. יש אנשים פשוטים שתפקידם למלא את התפקיד שתלהם, מוטל עליהם מן השמיים. נכון, לעתים לאדם קשה לדעת מה תפקידי, מה ייחודי. אם אדם רוצה לומר, איך אני יודע איפה החלק שלי בתורה? אומרים רבותינו, תראה למטה נמשך. יש נמשך להלכה, יש נמשך להגדה, יש נמשך למדרש. אין אדם למד אלא איפה שליבו חפץ. תמשך, תרגיש מה מושך אותך. שם תמצא את המקום שלך, שם תמצא את החלק שלך, שם תנסה לחדש, תנסה להתאמץ. מספרים על אחד מגדולי ישראל שפעם נכנס בחליל השבועות, כמו בימינו אנו, וראינו את הגביר ניעור כל הלילה ומנסה לעסוק בתורה. אומר לו, כבוד הרב, אדוני הנכבד, תפקידך לא ללמוד תורה. תפקידך הוא להרבות בצדקה. אם אתה תשב ותלמד עוד לילה בתורה, זה לא ישנה הרבה. תלך. היצר הרע אומר לך, לא תישן היום, כדי שמחר תעבוד פחות, תרוויח פחות, תצדקה פחות. תפקידך להרבות חיילים בישיבות, לתרום יותר לאהבת תורה. אז לך, תלמד בחוץ, ותבוא ותעשה את זה. לכן ברא הקדוש ברוך הוא את האדם ייחודי. למרות שלכאורה כשמתחילים לחשוב יותר לעומק, אין ייצור תלוי בזולתו כמו האדם. כל בעל חיים חי את חייו ביחידות. הוא דואג לפרנסתו, לכל צרכיו, אין בתי חולים, לא ליולדות, לא לחתולים ולא לכלבים. הם קיים. אדם מאז שהוא נולד הוא תלוי באחרים. כתינוק הוא, בלי שאימו תטפל בו ימות. שור בן יומו נקרא שור. הוא לאט לאט קם על רגליו, מיד אחרי שאימו מבליטה אותו. ולכאורה אתה שואל את עצמך, אם זה כך, אם יצר לב, אם האדם הוא כל כך יצור חברותי ותלוי באחרים, למה השונות הזאת? אומרים רבותינו, אני אגיד לך מה השונות הזאת. השונות נועדה לתת לאדם משמעות בחיים. כי כשאני מרגיש שאני יחידי בעולם,
אני שונה מאחרים. התרומה שלי ייחודית לחברה, למקום שבו אני נמצא. הדעה שלי שונה מאחרים, היא לא עוד העתק של אחרים. יש לי שליחות משלי. התבונה הפנימית והפרשנות בתורה היא הופכת את האדם לייחודי. מה הופך את הרמב"ם לרמב"ם? הייחודיות שלו, ההלכות שהוא כתב. מה הפך את מרן למרן? ולכן כשאדם אומר, אני יחידי, אומר ברעולם אני בראת איתך יחידי, לא כדי להזיק לך, אלא זהו חסד שעשה הקדוש ברוך הוא, עם כך שאתה יחידי בעולם. ואדם צריך לשאול את עצמו, ואין מנוס. לכל אדם יש שליחות בעולם הזה. אם אדם מסתכל על החיים כשליחות של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לשם מילוי השליחות הזאת, ממלא אותו ונותן לו את כל צרכיו, מחשבה זו תעשה את המשימה לקלה יותר עבורנו. לכן אלך הפוך לפי דעתי. אם אתה שואל את עצמך מה השליחות שלי, תשאל את עצמך מה בורא העולם נתן לך. בריאות ברוך השם, כסף יש לך, שכל גם נתן לך, יש לך אפשרות כושר ללמד, תלמד. זה ייעוד שלך, להפיץ תורה ברבים. מה מושך אותך? מה הייחוד שלך? תסתכל על סמך הנתונים והצרכים שבורא העולם נתן לך. ואם אתה תדע, איך אומרים, להתמקד ולנצל במקסימום את הנתונים שבורא העולם נתן לך, אתה תגלה את השליחות שבך. הבעיה שלנו שאנחנו כבני אדם לא אוהבים להתאמץ, ושואלים את עצמנו למה אני צריך להתאמץ? למה צריך לתת את השליחות שלי? אף אחד לא אמר לי אותה, אף אחד לא הטיל אותה עליי. אומר לו, אני לא אטיל עליך. אבל אני אתן לך את כל הנתונים. הנתונים נועדו למה? תשתמש בהם. למה? תשאל את עצמך, מה הייעוד שלי? אנחנו נראה בפרשה שלנו, מספרת ש12 נשיאים, איש הקריב את קורבנו ביומו המיוחד לו. 12 יום, 12 נשיאים, שניהם כולם אותו קורבן לחנוכת המזבח. אותם הנשיאים. אבל התורה מספרת, לא כולם הקריבו את אותו קורבן, למרות שבפועל אותו קורבן, אבל הכוונה, תקראו את המדרש, המדרש הארוך ביותר בזוהר, בבית מדרש רבה, סליחה. וזאת הפרשה הארוכה ביותר. מבחינה טכנית, כל זהים, אבל הייחודיות היא שונה. כל אחד והקורבן שלו. אנו יודעים שהתורה בדרך כלל היא מתקמצנת במילים, אבל היא מראה לנו דברים אחרים לגמרי. שכל אחד נתן קורבן עם כוונות אחרות, עם ייחודיות משלו. הוא הכניס את נפשו בתוכו. מה עלינו לעשות בייחודיות שלו? בורא עולם נתן לך חוכמה, אבל אומר לך, אתה צריך להשתמש בחוכמה שלך למה? כדי שתדע שכל שמעשיו מרובין מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. כשאדם לוקח על עצמו דברים מעשיים, אז החוכמה מתקיימת. מה הכוונה? הגמרא אומרת, למה נסמכה פרשת נזיר לפרשת סוטה, שכל הרואה סוטה בקלקולה, נזיר עצמו מן היין. אומרת הגמרא, למה? למה לא מוצאים את זה בדבר אחר? כי טבע האדם, אומרת הקדוש ברוך הוא, אם אתה תראה דבר קלוקל, ולא תסיק מסקנה מעשית, הרי לא ניצלת את הייעוד שניתן לך. אתה שואל את עצמך, למה בורא עולם זימן לי את האישה הסוטה הזאת בדרך? זה השליחות שלי, כדי שאני אסיק ממנה מסקנות. הוא לא סתם רגלי הוביאו לי אותי כי לראות את הסוטה הזאת.
אדם צריך להיות מודע לסביבה שלו, וכשאתה רואה אישה סוטה, מה פתאום אתה נתקלת בה? מי שבעולם זימן לך אותה, על מה ולמה? זה נקרא לגלות שליחות. מודעות לתובנה שנפלה לך באותו רגע, תרגם אותה למעשה. זאת הכוונה, מעשיו מרובים מחוכמתו. חוכמתו מתקיימת אם הוא מתרגם את החוכמה למעשה, לתובנה. רואה סוטה, אפשר לראות ולא לעשות כלום. דוגמה אחרת, אומרת הגמרא, פרשה שלנו סיפור מאוד מעניין. אומר הרמב"ן, למה הנשיאים הביאו עגלות לחנוכת המשכן? 6 עגלות, כל 2 נשיאים עגלה. משה רבנו לא הבין, מה פתאום העגלות האלה? אומר הרמב"ן, מה פתאום עלה הרעיון הזה של הנשיאים להביא לחנוכת המשכן עגלות? אומר, אני אסביר לך למה, אני אצטט אותו. הנה חשבו הנשיאים שלא ייתכן שיסעו הלוויים על כתף קרשי המשכן והאדנים, שהן כבדות מאוד, הביאו מעצמן עגלות, שכן דרך כל נושאי בתי המלכים בהיכלי אוהליהם לשאת אותם בעגלות. אומר הנשיאים ראו, תראה את הכהנים, נושאים קרשים שעובי שלהם 1.5 או אורכם 500, איך אפשר להרים קרשים כאלה כבדים על הכתף? מיד הביאו להם עגלות. ומה הייתה התגובה של משה? הייתכן שמה שעשו הנביאים, כמו שהתורה מספרת, ויקריבו נשיאי ישראל ראשי בית אבותם מנשיאי המטות, ויביאו את קורבנם לפני השם 6 עגלות כבר, אומר משה רבנו, מה? הם גילו, הקדוש ברוך הוא גילה להם הלכה, מה הם מחדשים הלכה? איפה השליחות שלהם? מי מינה אותם? אומר המדרש בשיר השירים על הפסוק, הנך יפה רעייתי, מה יפה את רעייתי כי תרצה. אומר המדרש, כשאת רוצה, אין את צריכה לשאול דבר ולבקש דבר. מי אמר להם להביא עגלות ובקר לטעון המשכן, אומר המדרש? ויאמר השם אל משה לאמור, אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא ואמור להם דברי שבח ונחמות. באותה שעה נתיירא משה אמר בליבו, תאמר רוח הקודש נסתלקה מפני ושרתה על הנשיאים? או שמא נביא אחד עמד וחידש את ההלכה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, אילו להם הייתי אומר שיביאו, הייתי אומר לך שתאמר להם. אלא כך מאיתם והיו, מהו כך מאיתם? מאיתם היו הדברים, זו הייתה יוזמה שלהם. הם התבוננו בסביבה, והם אמרו לעצמם, מה בורא עולם מזמן לנו לראות לוויים נושאים קרשים ואדנים כבדים על כתפיהם? הוא רוצה בורא עולם שנתמודד עם זה, נעסק עם זה. לכן כשאתה רואה את הדברים, אתה צריך לשאול את עצמך, למה בורא עולם זימן לי את המשונים? הדעה, המודעות שהאדם נברא יחידי, ולמילוי שליחות מוגדרת משמיים צריכה ללוות אותו בכל שעל ושעל, יש לו עצמו למה אני פה? מה בורא עולם מזמן לי בדרך? אין מקריות. כולם קיבלו את התורה. אומרים רבותינו, זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא. ברא את העולם יחידי, אמר לו בן אדם, תיזום. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה. אני לא גיליתי להם. אם הייתי אומר להם, הייתי אומר לך שאתה תגיד להם. אבל הם אלה שיזמו. הם אלה שאומרים, אמרו לעצמם, הסתכלו בסביבה ואמרו, שמה בורא עולם הזמין לנו את זאת? לכן צריך, אומר הקדוש ברוך הוא, אנחנו אמורים לבנות את הייחודיות שלנו. אנחנו אמורים, רבותינו, תדע לך, אדם צריך לדעת
שאם אני בורא עולם ממלא אותי, אני צריך לדעת את זה. הפרשת דנה מספרת רק ברכת כהנים. אדם שואל את עצמו, ריבונו של עולם, למה צריך שהכהנים יברכו אותנו? למה בורא עולם לא יברך אותנו ישירות? מה יותר טוב מזה? מה היינו זקוקים את הכהנים שהוא יברך אותנו? אלא, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אברכם. כן, השאלה היא, למה אני צריך שהכהנים יברכו אותי? ולא שהקדוש ברוך הוא בעצמו יברך אותי? אדם שואל את עצמו, מה השליחות של הכהן? אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך בן אדם, הכהנים לא מברכים, אין להם כוח לברך אותך. יברך מי השם, יישא השם מי השם, יאר פניו אליך מי השם. אומרים רבותינו, הכהנים תפקידם לחנך את בני ישראל לאמונה בשם, ולומר להם שכל הברכות מקורם מהקדוש ברוך הוא, לא מהאדם. תסתכל בן אדם, מי מברך את מי? הכהנים הם פנים אליך בהגב אל ההיכל. למה לומר לך שהברכה מהקדוש ברוך הוא? השכינה שורית על ידיהם, ולכן אין לך מה להסתכל עליהם. הייחודיות של האדם היא נותנת לו את העוצמה, את הברכה לברך את הכהן. שואלים רבותינו, יקרה היא מפנינים. מה הכוונה? אומר המדרש? דהיינו תלמידי חכמים היגיעים בחביבים ונעלים יותר מכהן גדול שנכנס לקודש הקודשים. יקרה היא התורה מפנינים, אלה שנכנסים לפני ולפנים. זאת אומרת, תלמיד חכם ממזר גדול וחשוב יותר מכהן גדול עם הארץ. אדם אומר לעצמו, מה הייחוד שלי? גם אדם ממזר, אבל הוא תלמיד חכם, וצריך לפדות רק אחד, או את הכהן הגדול, מביא את כל הקורבנות למקדש, אבל הוא עם הארץ. ומילידו תלמיד חכם ממזר. אומרת הגמרא בהוריות, פודים את התלמיד חכם הממזר קודם. מה מסר? השליחות שלנו היא תורה. זה בא תורה ללמד אותך בן אדם, העיקר זה תלמוד תורה כנגד כולם. ואתה צריך לשאול את עצמך, יש לי חלק בתורה. למה תלמיד חכם גדול יותר? כי הוא התאמץ. הוא השתדל, הוא עמל בתורה. הוא מימית עצמו על תורה. הכהן הגדול, עם כל הכבוד, הוא קיבל את זה בירושה. הוא לא התאמץ על זה. מה המסר? הייחודיות שלך, בן אדם נשבלי נברא עולם, אם תדע לעמול בתורה, להתאמץ. אל תסתפק מה שקיבלת משמיים. אם לא תנצל את זה ולא תתקדם ולא תעמול ולא תטרח, לא יעזור לך כלום. לכן כשאתה קורא ואומר, הנה כהן גדול, ברכת כהנים, חשובה ברכת כהנים. אבל תדע שברכת כהנים היא חשובה. אבל תלמיד חכם ממזר יותר גדול מכהן גדול עם הארץ. זה כוחה של תורה. רק אתמול, לכן לכל אחד יש חלק בתורה. למה? כל אחד הייחודיות שלו. תשאל את עצמך במה אני שונה. במה התרומה שלי. במה אני בא ותורם ועושה דברים אחרים שאחרים לא עושים. במה אני שונה מאחרים. במה אני תורם מאחרים. מה הדבר שמייחד אותי הכי הרבה שאותו הבאתי לעולם? מה הדבר שגורם לי להרגיש שאני יחיד ומיוחד? לכן כשקוראים ולומדים תורה, אדם צריך לגעת, תן חלקי בתורתך. תלמד אותי בורא עולם שאני אתר את החלק שלי. כל יום אנחנו מתפללים. בשבת שים חלקנו בתורתך, תל חלקנו בתורתך, יש לנו חלק לעולם הבא. אז נסכם מה ראינו היום. כל אדם נברא יחידי, כדי שכל אחד מאיתנו יאמר, בשבילי נברא העולם. ואם בשבילי נברא העולם, האחריות שלי היא גדולה.
שאם אני לא אמלא את תפקידי, אין אחר שימלא את תפקידי בעולם. כך אתה צריך לומר כל אחד לעצמך. ואני פונה לקהל קדוש, אם נהנית, שמעת תורה, תעזור לנו להפיץ תורה. תלחץ על הלייק, תפיץ את התורה, תכתוב תגובות מעניינות. בעזרת נזכה כולנו שכל אחד יזכה לקיים את שליחותו באריכות ימים ובריאות, בגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן ואמן.